אז שלום תלמידים, אנחנו ממשיכים את המסע שלנו בארץ הלולאות. בשיעורים הקודמים אנחנו למעשה ראינו לולאת פור, וקיימות לולאות נוספות, לולאה נוספת, לולאת וייל, שאנחנו למעשה מכירים אותה היום. אבל לפני זה אני רוצה לשאול אתכם, אתם מכירים בכלל לולאות בטבע? מה? אני שומעת אתכם, מה אתם אומרים? מכירים? אז אתם מכירים, תכף אנחנו נראה כמה אתם מכירים, תתפלאו. בגדול אנחנו נלמד היום מדוע משתמשים בלולאות, נבחין בין סוגים שונים של לולאות, נראה מהי לולאה סופית ומהי לולאה אינסופית, ונחדד מושגים כמו תנאי עצירה, סבבים של לולאה, מונה של לולאה. אולי נגיע לרעיון של לולאות מקוננות, לפי איך שהזמן יאפשר לנו. במידה ולא, אנחנו נדחה את זה למצגת ככה, מצגת אחרת, שבה נרכז את כל הדברים שלא הספקתי. אתם עכשיו מכינים ולא מתעצלים, כלי כתיבה, מחברת רגילה או מחברת מתוקשבת, עורך עם גרסת פייתון עדכנית, ואפליקציית QR, כדי שתוכלו לסרוק את, את כל מה שהכנתי, להגיע לקבצים ולתרגל. אז הכרנו את הלולאות, אני אציג לכם שוב, אולי יש מכם שחוזרים למצגת הזאת, לשיעור הזה אחרי הרבה זמן, אז אני מדגימה לכם שוב, אנחנו עוסקים בלולאות, דברים שחוזרים על עצמם, אוקיי? בסבב של ביצוע. והנה דוגמה מצוינת לחזרה בטבע. יום ולילה, נכון? אנחנו קמים, יום ראשון, בוקר, מתקדמים ביום, לילה, יום שני. אז הנה אתם רואים יום ולילה, הנה חזרתיות בטבע, העולם שלנו מלא בלולאות. גם השבוע חוזר על עצמו, נכון? ראשון עד שבת, ראשון עד שבת, ראשון עד שבת, שוב ושוב ושוב. מה עוד חוזר על עצמו? אז בואו נסתכל. אז העונות של השנה, נכון? קיץ, חורף, סתיו, אביב, אוקיי? עונות של השנה ככה חוזרות על עצמן בכל שנה. עוד חזרה בטבע, מחזור המים, אוקיי? אז יש לנו ככה את הים, עדים עולים אל השמיים, ככה אחרי שהשמש מחממת, נוצרים עננים, יורדות טיפות, נמלות את הים וחזרה, מחזור המים בטבע. וואו, כמה דברים יש. אם אני חושבת על זה, דמיינו לעצמכם, כדור הארץ סובב סביב צירו, וסובב סביב השמש. והירח, גם כן אותו דבר, סובב סביב כדור הארץ, שסובב סביב עצמו, שסובב כל המערכת הזאת סביב השמש, באיזושהי מחזוריות קבועה, אוקיי? אבל בניגוד ללולאות אחרות, אנחנו מקווים שזה יקרה עד אינסוף. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, אין לנו איזה תנאי ידוע מראש, איזשהו מספר ידוע מראש, אוקיי? שאנחנו יודעים שאחרי, לא יודעת, מיליארד סבבים, נפסיק להסתובב, או נתחיל להסתובב לצד השני, אם ככה אנחנו נהיים יצירתיים. לא יודעת אם זה פיזיקלית אפשרי, אבל זה בהחלט רעיון מצחיק. זאת אומרת, דרושה לי לולאה אחרת, דרוש לי מנגנון אחר, שבו אני לא יודעת מראש את כמות הסבבים. זאת אומרת, התרחיש יתבצע כל עוד, לא ניתן לי איזשהו תנאי עצירה. אז שימו לב, אני מראה לכם פה את גלילאו גלילי, שאמר את המשפט, ואף על פי כן, נוע תנוע. זאת אומרת, גלילאו גלילי החזיק בעמדה הזו שכדור הארץ איננו שטוח, ושהמערכות האלה מסתובבות סביב השמש, ולא כל המערכות מסתובבות סביב גם כדור הארץ, גם זאת הייתה עמדה. וממש העמידו אותו למשפט,
גזרו עליו עונש מאוד מאוד רציני, אבל הוא עמד על שלו ואמר, ועל פי כן, נוע תנוע. בכל זאת, יש לנו את התנועה הזאת של הלולה. אוקיי. אז אנחנו חוזרים ומתמקדים. עכשיו פייתון. לולאות, תנאי. אז היה לי מפעל של תכשיטים, אני חוזרת שוב לדוגמה הזאת, מפעל של שרשראות. והשרשראות שלי מורכבות מחרוזים בשלושה צבעים, אדום, צהוב וירוק. ואם אתם זוכרים, כמות החרוזים צריכה להיות זהה בשרשרת, וצריך להיות לי נציג מאותו צבע, כדי להיקרא שרשרת אחידה. אבל הפעם, אני לא יודעת מהו תנאי העצירה. אני לא יודעת מתי להפסיק לספור. אוקיי? אני לא בטוחה שבכל יום יש לי בדיוק 100 שרשרות. אולי יש לי 101, אולי 102. אולי באותו יום הייתה לי הזמנה גדולה, כולם עבדו קשה קשה, באו למשמרת נוספת וייצרו כפול שרשראות. ואני צריכה מנגנון מורחב יותר, אבל המנגנון הזה אני מדברת, הוא מאפשר לנו חזרתיות, והיא נקראת לולאת תנאי. While, כך אני כותבת, while, כל עוד, while, התנאי מתקיים, התנאי הוא אמת, תבצע משהו. כל עוד אמת, בצע. וזה המבנה שלה. אז בואו נסתכל קצת, הנה אני אקח כאן את הסמן שלי. אז יש לי כאן משתנה שהצבתי לתוכו את הערך 1, וכל עוד המספר נם, המשתנה נם גדול מ-0, אני אדפיס אוקיי. וכדי ככה לדמות את ה... לנוע קדימה, אני חייבת לעשות איזושהי פעולה של קידום. אני כאן מקדמת, אוקיי? את המונה של הלולאה. אז יש לי ככה, יש לי תנאי עצירה. מתי אני אעצור? אני אעצור כאשר יהיה לי את המספר שהוא 0 או קטן מ-0. מינוס 1 למשל. במקרה שלנו יש איזושהי בעיה כאן. 1 גדול מ-0, אני אדפיס אוקיי. ואז אני מקדמת את 1 ב-1, הוא יהיה 2. 2 גדול מ-0, אני עושה חזרה, אני חוזרת עם ערך 2, ערך החדש, פה, לתנאי, לבדיקה שלי. 2 גדול מ-0, אני אדפיס אוקיי. נעם שווה 3, 3 גדול מ-0, אני אדפיס אוקיי. רגע, שנייה, מתי הלולה הזאת תעצור? אז כאן... יש לי לולה שהיא למעשה, איך שהיא בנויה כרגע, היא אינסופית. זאת אומרת, התנאי העצירה שלי לא מאפשר עצירה. למעשה כתבתי כל עוד אמת בצע. כל עוד אמת בצע, וכרגע, איך שהתוכנית הזו בנויה, תמיד התנאי שלי ייתן לי אמת. אני צריכה לחשוב טוב טוב כשאני כותבת לולה, איך אני כותבת אותה? מה אני עושה? אם התנאי העצירה שלי באמת מאפשר לי עצירה, אם התנאי העצירה שלי אי פעם יגיע. אנחנו נמשיך. אז אני מסכמת לרגע את מה שראינו עד עכשיו. כל עוד אמת בצע, אחרת עצור. בלולה מסוג וייל יש תנאי עצירה. אחרת היא תהיה לולאה אינסופית. אז בואו נראה לולאה שמבצעת לי ספירה לאחור. אז אני מתחילה עם, והצבתי במשתנה נם את הערך 10, וכתבתי כל עוד נם גדול מ-0, כל עוד הוא חיובי, תדפיס את נם. ואני כל הזמן, בכל סבב של לולאה, זה נקרא גם איטרציה, כל סבב של לולאה מפחיתה 1 מערכו של נם. אוקיי? אז... בסבב הבא הוא יהיה 9. נם שהוא 9 גדול מ-0, בוודאי, אני אדפיס אותו. הפחית זה יהיה 8, חוזרת חזרה. נם 8 גדול מ-0, כן, מדפיסה אותו. מפחיתה, חוזרת חזרה, וכן הלאה. והנה אתם יכולים לראות 10, 9, 8, 7, 6, 5 וכו'.
וברגע שאני מגיעה לאפס, אפס לא גדול מאפס. אפס גם לא קטן מאפס. לכן יהיה לי שקר, while false. יהיה לי שקר ואני אפסיק. לכן תנאי הצירה שלי כאן מייצר לי לולאה שיש לה משמעות, שהיא מייצרת משהו והיא גם מוצרת מתישהו. אני רוצה להריץ לכם כאן תרחיש גרפי. אני בעצם מסבירה את פייתון באמצעות פייתון. אז הצצה לעתיד, אנחנו בעתיד נעשה כאלה משחקים גרפיים. אז אני מראה לכם כאן למעשה איזושהי דוגמה של ספירה לאחור, גרפית, אתם יכולים להסתכל, צבעונית ויפה. אנחנו נחכה קצת. הנה, שיהיה לכם מעניין. אנחנו כמעט מסיימים, 2, 1, והפתעה. מקווה שאהבתם. אתם תדעו לתכנת ככה בעתיד, אני מבטיחה לכם. אז יש לי כאן דוגמאות, יש לי כאן דוגמה לספירה לאחור, ויש לי גם דוגמה לספירה קדימה שבאמת עובדת. שימו לב, אני מקדמת את N, בפעם זה יעצור, אוקיי? כאשר אני מגיעה ל-10, וככה יש לי לולאה סופית, שבה אני יכולה לספור אחורה וקדימה. וכאן למעשה ה-N הזה, שהוא יכול להיות, באמת אפשר לקרוא לו I, אפשר לקרוא לו K, אפשר לקרוא לו X, הוא המונה של הלולאה שלי. Okay, מה שדומה מאוד למה שהיה לי אייטם בלולאת אפור, אז אני כאן בעצם עושה, מבצעת את זה קצת, בדרך קצת אחרת. יש לי כאן דוגמאות, 3 דוגמאות. 3 מקרים שבהם בעצם אני שואלת אתכם מה הודפס לי למסך. אז בואו תסתכלו. אוקיי. אז בדוגמה א', אני יכולה לראות שהמילה שמורה false, שקר, שמורה לי כאן. while false. אז מכיוון שזה false, הלולה בעצם לא תתבצע, לא יתקיים דבר ולא יירשם דבר. while true, למעשה תתרחש לי לעולמים. לעולמים אני אדפיס עד שהמחשב ייתקע. למעשה אני אדפיס לעולמים ואני אתחיל מאפס, אז אפס, אחד, שתיים וכן הלאה וכן הלאה. כאן בגימל אני למעשה מדפיסה כל עוד הערך שלי חיובי, אין גדול מאפס. אני מתחילה את N מ-10 ומפחיתה. Okay, בכל סבב של הלולה מקבל ערך חדש מופחת יותר, והלולה שלי תעצר כאשר N יהיה שווה ל-0. Okay. לולאת ה-while מאפשרת לי תקשורת עם המשתמש. אני לא יודעת אם אני רוצה לעשות בדיקה עבור 10 קלטים, עבור 11 קלטים, עבור 20 קלטים, ואני רוצה לשאול את המשתמש האם הוא רוצה להמשיך. אז יש לי כאן הדגמה פשוטה, מודל קטן לבעיות קצת יותר מורכבות שנראה בעתיד, שבה אני שואלת את המשתמש באמצעות שאלת הקלט, yes or no, ממשיך או לא ממשיך. אז כל עוד התשובה איננה no, לא שווה, שימו לב, שונה. אני רגע אשים את הסמן, מצביע. שימו לב, שונה, לא שווה, שונה. כל עוד הקלדתי ערך השונה מ-no, מ-n, אני אדפיס, אני אקדם, ואני אשאל אם אני רוצה להמשיך. אם הערך הבא שאני אקבל יהיה n, no, תפסיק, אוקיי? אני לא, הלולה שלי תפסיק, אני אפסיק את, בעצם את הסבבים שלי, אפסיק את הפעילות שלי. פה, לעומת זאת, הלכתי על ה, לא על ההפוך, על הישר, ובדקתי אם יוקלד לי כן או לא, אם יס או נו.
פתרון במספר דרכים. יש כמה דרכים להגיע לאותה תוצאה, ויכול להיות שלכם אפילו יהיה רעיון יותר טוב. אנחנו ממשיכים. עכשיו אני ממשיכה אתכם את העניין הזה של לשאול את המשתמש אם הוא רוצה להמשיך או לא, ונכנסת לעולם של היגיון. למשל, אם אני מבקשת ממשתמשים לקלוט ציונים, אז קלט מינוס אחד הוא לא קלט הגיוני, בסדר? לשאלה שלי. אין ציון שלילי, אוקיי? בדרך כלל. למשל, אם אני אבקש את מספרי הנעליים של כל הכיתה, אוקיי? אז שוב, לערך מינוס אחד לדוגמה, או מינוס שבע, או אפילו למילה no או yes, אין קשר, אין קשר לשאלה. לפעמים אני משתמשת בזה כיתרון כשאין לי קשר, ואומרת שזה, שנקלט לי קלט לא חוקי, קלט לא הגיוני, זה התנאי הצירה שלי. אז תראו איזה יופי. כאן למעשה בחרתי במינוס אחד, אוקיי? כקלט, כתנאי הצירה שלי, כשיוקלד לי מינוס אחד. אותה דוגמה כמו קודם, אבל הפעם במקום yes or no, אני משתמשת באיזשהו מספר. אני רק רוצה להדגיש שכשאני משתמשת בזה, אתם תראו בתרגילים המורכבים יותר, אני כן צריכה לעשות איזשהו תיקון בחישובים שלי. אז תשימו את זה ככה כאיזשהו כוכבית או סיכה שאחר כך אנחנו צריך להתייחס אליה. אני לא יודעת אם נספיק את כל הדוגמה הזו, אבל אני רוצה להראות לכם דוגמה נחמדה, באמת לשימוש מורכב בלולאות. יש לנו ממש כמה דקות, אני רק אדגים את זה, ואנחנו נמשיך אחרי ההפסקה. אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו לדוגמה. נבחן משחק קלפים פשוט עם שלושה קלפים, מלכה, מלך ונסיך. אני רק אספיק להקריא את השאלה, ואז אנחנו בעצם נעשה איזו הפסקה קטנה. אחרי ההפסקה אני כמובן אמשיך ואתרגל איתכם. אז יש לי קלף, אמרתי, מלך, נניח שהוא הקלף הגבוה, בסדר? אנחנו משחקים מלחמה בעצם. ונסיך הוא הקלף הנמוך שלי, ואנחנו רוצים לבדוק מי היד המנצחת. עכשיו אנחנו רוצים לשחק כמה משחקים, כמה סבבים, בסדר? משלוש יוצא אחד וכל מיני דברים כאלה שאתם מכירים קצת יותר. וכאן אני מזכירה לכם את מעגל ההצלחה שלנו. תכנן, בצע, בדוק ושפר. לפני שאני בכלל מתחילה, אני מנסה להבין מה המטרה של התוכנית שלי. ואני שואלת שאלות. אילו ערכים עלינו למנות? אילו ערכים עלינו לשמור? מה אני הולכת לאפס? אוקיי? מה אני משווה? ומה אני קולטת? ומה יוצא כפלט? בסדר? אז אנחנו נעבור, ממשיכה קדימה, אבל אל תדאגו, אנחנו נעבור על כל השקפים שגלגלתי ככה מהר. אז מה שאני ממליצה לכם כרגע זה להיכנס ולראות איזה תרגילים, מה רמת הקושי, לתרגל, תוציאו את הקורא QR שלכם, תסרקו, תגיעו לקבצי השאלות. אלה שאלות שנכתבו על ידי העתודה ברמה מאוד מאוד יפה. יש חלק א' למתחילים, חלק ב' לממשיכים ומתקדמים, לפי היכולת שלכם. אז זהו לכרגע, אנחנו נעשה הפסקה, ואני אחזור איתכם לשאלת הקלפים. Thank you.
תלמידים, מה שלומכם? שמחה שחזרתם. אז אנחנו בדוגמת קלפים שלנו, אז אני תזכור את קצרצרה. יש לנו את המלך שהוא הקלף הגבוה, המלכה הקלף האמצעי, והנסיך שהוא יהיה הקלף הנמוך שלנו. המתקדמים שביניכם יכולים להוסיף בהמשך קלפים נוספים. אני כבר אומרת לכם שאנחנו נפתור את זה בצורה שאיננה גרפית, ולאחר מכן אני אתן לכם הדגמה, איך אפשר ככה לעשות את זה קצת יותר מעניין עם הדגמה גרפית. אז עברנו על מעגל ההצלחה שלנו, ואנחנו מתחילים ממש לבצע, לתכנת. אז לצורך ההסבר, בניתי, קראתי לשחקן הראשון יד H1, יד 1, hand 1 ו-hand 2, והצבתי בהם רק לשם הנוחות. שוב, אנחנו בונים מודל קטן לבעיה גדולה. אני מתחילה מהעוגנים שלי, מה שאני יודעת קודם. אז אני בחרתי כרגע להציב את P, את פרינס, ואת Q לקווין, ביד הראשונה והיד השנייה. אוקיי? ואני שואלת שאלה, האם אתה רוצה להמשיך? האם אתה רוצה להמשיך במשחק? ככה אני גם לא מוגבלת לכמות המשחקים שלי. ואני בודקת אם כתבו לי כן, אני ממשיכה. לשם הנוחות אני רק התפסתי למסך את הידיים שחשבתי על העתיד, שבעצם אני אולי אקלוט באופן רנדומלי, אולי אקלוט מהמשתמש את הפרטים האלה, ואני רוצה לדעת מה כל אחד הקליד, ולכן התפסתי כאן את זה למסך. כאן יש לי קופסה שחורה, יש לי איזה גוף של תסריט שאני לא מגלה לכם כרגע. ופה יש לי את הסוף של הלולאה שלי, אוקיי? שאני שואלת אם אני רוצה להמשיך הלאה. אז מה יש לי כרגע? שני משתנים, יש להם P, Q או King, K לקינג. אני שואלת אם אני רוצה להמשיך, במידה ואני ממשיכה, בבקשה. עכשיו, שימו לב, יש לי כאן את אנס שנמצאת לפני תחילת הלולאה. אני בעצם חייבת להציב איזשהו ערך בתוך אנסר כדי להמשיך ולתכנת, אחרת אני לא אוכל להמשיך. אז יש לי כמה אפשרויות. אפשרות אחת היא באמת לקלוט מהמשתמש אם אני בכלל רוצה להתחיל לשחק. אפשרות השנייה זה לקבוע מראש את בפעם הראשונה, אוקיי? בפעם הרצאה הראשונה, לקבוע מראש את אנסר ל-Y, ל-Yes. עכשיו אני רוצה שתפתחו את החשיבה שלכם, ואם כבר התנסיתם קצת בכתיבה של קוד ובתכנות, ודאי הבנתם שהמשתמש שזה אנחנו למעשה, כותבים Y גדולה, אולי נכתוב Yes, אולי נכתוב בכלל מספרים ודברים לא קשורים. אז בנוסף לאנשים שמתכנתים, יש אנשים שבודקים להם את התוכנה. והמתכנת צריך לבדוק באמת את כל הקצוות, את כל האפשרויות שהמשתמש חושב עליהם, אם הוא מתכנת מנוסה, והתפקיד של הבודק תוכנה הוא למצוא ניפוי שגיאות, לבדוק, להכשיל את התוכנית בכל מיני דרכים ולהודיע למתכנת פה אתה צריך לשפר. אז כאן אנחנו באמת בונים איזשהו מודל קטן לבעיה יותר גדולה, ולכן אנחנו לא עשיתי את כל הבדיקות, אם רשמו Y קטנה או רשמו Y גדולה, רציתי להשאיר את זה פשוט כדי שתבינו את הרעיון, את המנגנון. אז מה יש לי כאן? יש לי למעשה כאן, אני שואלת אם אני רוצה בעצם להתחיל את התוכנית שלי, אני בודקת אם כתבו לי כן, אם כתבו לי כן, כל עוד כתבו לי כן, אני למעשה ממשיכה לעשות איזושהי פעולה, את גוף הלולה. אנחנו נמשיך. כאן אני מראה לכם דוגמה נוספת, שבה החלטתי לרשום כבר מראש את Y, Yes, okay, בתוך answer, ולא לקלוט אותו. מאוד חשוב להבין מה אני שואלת בתוך הלולה, מה אני שואלת מחוץ ללולה. מה שמתקיים לי בתוך הלולה יתבצע כמה פעמים. אוקיי, okay. הנה. הגוף הלולה, הקופסה הזו שהייתה ככה צבועה בכחול קאו שחור, מה כתוב שם? אז למעשה כאן אני בודקת ניצחונות. אז מה זה ניצחון של שחקן? אז קודם כל זה לא טקו, אין טקו. אין קינג וקינג, קווין וקווין, פרינס ופרינס, אוקיי? יש לי קלפים שונים.
ואחר כך אני בודקת מה זה ניצחון למשל של יד אחת. אם יצא המלך, זה הקלף הגבוה, אין לי בכלל ספק שלמעשה הוא ניצח. או יצא לי מלכה ליד הראשונה ונסיך ליד השנייה. אוקיי? אז יש לי כאן בעצם תנאים. אוקיי? יש לי כאן בדיקה עם טקו, בדיקה ניצחונות של שחקן ראשון ובדיקה של בעצם תוצאה של ניצחון של שחקן שני. בגלל שיש לי שני שחקנים, הקוד שלי הוא יחסית קצר. ובגלל שיש לי מעט קלפים, אז גם כאן התנאים שלי מצומצמים וקצרים. ומאוד חשוב שתראו גם את הכל ביחד, איך הכל מורכב ביחד. אז לפני שאני מרכיבה הכל, אני רוצה לעשות עוד איזה שיפור קטן, אני רוצה לשחק כמה פעמים. עכשיו, זה לא הגיוני שאני קולטת רק פעם אחת מחוץ ללולאה את היד שלי, end one ו-end two. אני צריכה לעשות איזשהו שינוי, אז עכשיו אני בודקת את התוכנית שלי ומשפרת אותה, ושמה את end אחד ו-end שתיים בתוך הלולאה, כדי שאני אוכל לעשות, לבדוק כמה ניצחונות. אז הנה הקוד במלואו, והשינוי שהוספתי כאן מסומן במלבן. מה עשיתי כאן? רק שנייה, אני לא רוצה את העת, אני רוצה את המצביע. אז כל עוד אני רוצה להמשיך בתוכנית, בעצם התשובה, answer שלי שווה yes, שימו לב שווה שווה, בניגוד להסמה. אני קולטת Q, K או P. בסדר, עכשיו לא בדקתי אם נקלט לי משהו אחר, שוב זה כבר אתם, תרחיבו את התוכנית. אני מדפיסה את מה שנקלט כדי לדעת בכל זאת אם צדקתי או לא צדקתי, ויש לי כאן את התנאים שלי, ושוב, בסוף, אחרי הבדיקות שלי, אני שואלת אם אני רוצה להמשיך או לא, ואז אני בעצם יכולה לשחק איזשהו משחק מורכב, שבו אני צוברת ניצחונות, פעם השחקן הראשון מנצח, פעם השני, פעם זה טקו, פעם אחרת שוב השחקן הראשון, ואני יכולה בהמשך גם להוסיף ניקוד. פה לא הוספתי ניקוד, אבל מצגת הבאה או שתי מצגות מעכשיו, אנחנו נתייחס גם כן לנושא של מניה וצבירה, ונוכל לעשות את המשחקים שלנו קצת יותר מעניינים ומרשימים, או מורכבים, מאתגרים. אז הנה התוכנית במלואה, תסתכלו קצת, בנינו אותה ביחד, שורה אחרי שורה, ושוב, המידע הזה קיים, בסוף השיעור תוכלו לראות קוד QR, לסרוק אותו ולהגיע לקוד, להריץ, לבדוק את עצמכם. תמיד אפשר לשפר את התוכניות שלנו ולהוסיף בדיקות, להוסיף קלפים, להוסיף שחקנים. אני רוצה להראות לכם הרצה של התוכנית. התוכנית שכתבנו, ככה ראינו אותה ביחד, אתם יכולים לראות את הקוד על המסך. את התנאי שלנו, תנאי העצירה, את הקלט שלנו, מין המשתמש, משחק דינמי, את הבדיקות. השתמשתי במערכת O. חילקתי לניצחונות של שחקן ראשון, ניצחונות של שחקן שני. ממש השתמשנו פה בכל הידע שצברנו מהמצגת הראשונה. משתנים, תנאים, לולאות. אז בואו נריץ, ושואלים אותי שורת הקלט, יש לי פעמיים נסיך, לכן זה טקו, אז שוב בדקתי את התוכנית והיא תקינה, אני כותבת יס, אני רוצה להמשיך, מלך, okay, ואחר כך נסיך, היד הראשונה ניצחה, שוב אני ממשיכה את הבדיקות, בודקת את התוכנית, אם יש תקלה מתקנים, צ'יק צ'אק, אין בעיה. וברגע שאני רוצה להפסיק, אני לוחצת, אוקיי? תכף תראו בהמשך מה אני לוחצת. אוקיי, אני יכולה ללחוץ על נו, ואז בעצם להפסיק את התוכנית שלי. ועכשיו, אני הצצה אל העתיד. תמיד, תמיד, תמיד איזושהי הצצה אל העתיד, לעניין אתכם, שתראו שאנחנו לא עובדים קשה, סתם. אנחנו בונים את עצמנו צעד אחרי צעד אחרי צעד, אוקיי?
אז הנה שימו לב, תצוגה גרפית, משחק פשוט, באמת של ההתחלה, גרפיקה פשוטה. אז הנה יש לי כאן הגרלה של קלפים, בכל הקלקה, לחץ שוב כדי לשחק, וכל פעם שחקן אחר מנצח. הדגמה באמת פשוטה. איך הקוד שלנו יכול להשתפר, ואין סוף לזה. אפשר להמשיך ולפתח את הרעיונות שלנו. אני רוצה לעצור לרגע ולהסביר לכם שמאוד חשוב התרגול. אני חוזרת על זה כל מצגת שוב ושוב. הדברים נבנים נדבך על גבי נדבך אחד אחרי השני. לא סתם בכל שאלה שאני מראה לכם כרגע, ככל שאנחנו מתקדמים, אנחנו משתמשים במשתנים, אנחנו משתמשים בתנאים, אנחנו משתמשים בתנאים מורכבים, אנחנו מבינים מתי אנחנו כותבים משהו בתוך לולאה, מתי אנחנו כותבים משהו מחוץ ללולאה. זאת אומרת, הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, הדגשים האלה הם קריטיים להמשך, כדי שאחר כך תצטרכו לתכנת את המשחקים המורכבים שלכם, יהיה לכם בסיס איתן ותוכלו להתרקד ברעיון הגדול שלכם. לעתים תלמידים שלי מנסים להתחיל מגבוה, לכבוש את האברסט אני קוראת לזה. ממש, לרוץ אתר, מגיעים גבוה. מה קורה כשהם רצים מהר מדי למקום שאין בו אוויר? אין נשימה ואז מרימים ידיים. בואו, תהיו סבלניים, תעבדו. באמת תכתבו את הקודים, תעבדו לאט, אנחנו נגיע בסוף באמת למקום הזה שאתם מתכנתים משחקים נפלאים. אז אני ממשיכה. אוקיי. ואני הולכת לדוגמה נהדרת, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אני פה משדרת כרגע בצהריים, גם אני רעבה, לא יודעת אם הדוגמה הזו של הפיצה הכי מתאימה לי עכשיו, אבל אולי תעניין אתכם. אז אנחנו נכתוב תוכנית עבור פיצריה. חבר'ה, זה באמת קורה. פיצריה מגיעה לחברה ומתכנת ומבקשת ממנו שתכתוב לו כזאת תוכנית, אוקיי? אנחנו נראה כמה שורות קוד קטנות מהתוכנית הזו הגדולה שבטח רושמים לאותה פיצריה, אבל ככה זה מתחיל. אז התוכנית תוציא כפלט קבלה עם פירוט של המוצרים שנרכשו. הקלט יהיה שם המוצר ומחיר המוצר, והפלט שם המוצר, המחיר והסכום לתשלום. יכול להיות שקניתי כמה פריטים, כמה פיצות או דברים נוספים. אז אני לא יודעת כמה לקוחות יגיעו, נכון? אז ברגע שאני אכתוב את המילה end, זה יהיה תנאי העצירה שלי ועלולה תפסיק. שאלה להמשך, ממש למתקדמים שביניכם, האם אתם חושבים על דרך שבה אנחנו יכולים למנות את כמות הלקוחות היומית, את הסכום לתשלום, את הפדיון היומי, ככה גם לשמור על המידע הזה. חוזרים, מעגל ההצלחה, תכנן, בצע, בדוק, שפר. אני משקיעה 50% מהזמן שלי בלתכנן, מה אני רוצה? ואני שואלת שאלות, שוב פעם את אותן שאלות. אלה ערכים אני אמנה. מה אני אשמור? מה אני אאפס? מה אני אשווה? מה אני אקלוט? מה אני אציג כפלט? אז יש לנו ארגז כלים מדהים. למדנו קלט, פלט והדפסה. למדנו על משתנים. למדנו על המרות. למדנו על תנאים. למדנו לעשות השוואות וחישובים. ותרגלנו. ואנחנו עכשיו הולכים לפתור את דוגמת הפיצה. בבקשה, מתחילים. אז אלה המשתנים שלי. Product, Price, Answer ו-Sum All. אני כמובן נותנת להם ערכים התחלתיים. אם זה מחרוזת או טקסט, אני שמה בין מרכאות, זה מייצג לי ערך ריק, אבל אני מקצה מקום בזיכרון. פרייס הוא מספר, אני שמתי 0, ושם all שיסכום לי את הפדיון היומי, גם כן אני שמה מציבה 0. ממשיכה. עכשיו אני קולטת, מה אני קולטת? את שם המוצר. אוקיי?
לאחר מכן את המחיר שלו. איפה, מאיפה אני קולטת? שאלת הקלט, משורת הקלט. שימו לב שבפרודוקט לא השתמשתי בהמרה, אבל בפרייס שהוא מספר, שמתי אינט, אוקיי? המרתי את הערך הטקסט שמתקבל לערך מספרי לחישוב עתידי. בואו נראה את המבנה, את הבלוק של התוכנית, איך היא תיראה. אז כל עוד לא הצבתי end, אוקיי? כל עוד לא רשמתי end, אני ממשיכה בתוכנית שלי וקולטת את product ואת price, את שם המוצר ואת המחיר שלו. זו דוגמה פשוטה לתצוגת פלט אפשרית של קבלה. למשל, הקלדתי פיצה גדולה, מחירה 60, ומודפס לי על המסך, ככה איזה לוגו יפה של הפיצה, את מה קניתי ואת המחיר שלו. לאחר מכן קניתי פיצה קטנה, עלתה לי 30 שקלים ואני מציגה את זה למסך. אז אנחנו ככה מחברים את הכל ביחד, כמו שאתם רואים. אוקיי, בואו נראה. אז יש לי כאן את החלק של האתחול, שבו אני בעצם מאפסת את נתוני המשתמשים שלי. יש לי כאן את החלק של הלולאה. כל הבלוק הזה שנמצא מתחתיה ירוץ עד כל עוד לא רשמתי end. זאת אומרת, ברגע שאני ארשום end זה יפסיק. אבל עבור לקוח הראשון והשני והשלישי, אוקיי? אני כמובן אריץ את הלולאה. אני קולטת את שם המוצר והמחיר שלו, מדפיסה בהתאם לשם המוצר והמחיר את הקבלה שלי. וכאן יש לי משהו שאנחנו נלמד במצגות הבאות, אני לא אתמקד בו, אבל כאן אני עושה למעשה איזשהו צובר של סכומים, שבעצם זה הפדיון היומי שלי, פעם 60, פעם 30 וכו' וכו'. תוכלו כאן להציץ בפלט המתקבל ולראות, זה כבר תוכנית מורכבת, דרגת קושי יפה וגם ממש מחוברת לחיים האמיתיים. אז ככה, אנחנו למעשה כל הזמן חושבים קדימה. מה המוטיבציה שלנו להמשיך וללמוד? אז ככה, אני צריכה לבחור איזושהי דרך, אני לחשוב על איזושהי דרך למנות את כמות הלקוחות. אם הלקוח רוכש מספר פריטים, אוקיי? אולי אני רוצה להציג לזה את זה בתצוגה יותר כוללת, לא נפרדת, לשנות את התצוגה. אם אני באמת מנהל באיזושהי פיצריה, אני רוצה לדעת את המלאים שלי, איך אני אחשב את המלאים שלי, כמה פיצות אני מוכר, באיזה סוגים אני מוכר, ידע זה כוח. זאת אומרת, אני חייב את הידע הזה בשביל לנהל את הפיצריה שלי. כאן באמת, באמת נכנס התחום הזה של התכנות, שמייעל את העבודה של כל מפעל וכל עסק. דברים נוספים שצריך לחשוב עליהם, מה קורה אם המשתמש רוצה לסיים את התוכנית, אבל במקום end באותיות קטנות, כתב end באותיות גדולות. זאת אומרת, אני גם צריכה לחשוב על איזה בדיקות אני מכניסה לתוכנית שלי, כדי לייעל ולשפר אותה. אנחנו לא נספיק את הדוגמה הזו, אנחנו נמשיך אותה במצגות הבאות, אבל חשבתי שיעניין אתכם חדר בריחה. אז יש לי כאן את אליס ובוב, הם נכנסו לחדר בריחה וגילו שלוש ספרות, ועליהם להשתמש במידע כדי לפתוח את מנעול הבריחה. הקוד הוא לא ללא חזרות על ספרות, והם צריכים לבדוק תוכנית שבודקת, הם מקלידים קוד ולמעשה בודקת אם אפשר לפתוח את הדלת או אי אפשר לפתוח את הדלת. אתם יודעים כמה אפשרויות יש לתמורה כזאת של שלוש ספרות? זאת אומרת, איך, נגיד, אם אין חזרות, אז למשל 4-5-7 שונה מ-5-7-4, אוקיי? אז אני צריכה לחשב את זה. כאן נכנסת המתמטיקה, אז לקוד הראשון יש שלוש אפשרויות, לשני שתי אפשרויות, לשלישי אפשרות אחת, סך הכל שש אפשרויות,
אנחנו לא נספיק לתכנת את זה, אני רק מראה לכם את השאלה, אתם תנסו ככה לבד ותחכו למצגת הבאה, או המצגת שאחריה. אז הנה כל האפשרויות שלי, יש לי 6 אפשרויות, הצירופים לפתוח את הכספת, אחד מהן הוא הנכון, בסדר? דמיינו לעצמכם, זה הקוד של 4 ספרות, ואם היו אפשרויות של חזרות של ספרות, כמה אפשרויות אתם חושבים שהיו? גם בזה אנחנו נעסוק, ככה אני מאתגרת אתכם. ושוב, לפני שאני מתחילה לתכנת, אני חושבת על לפי כללי מעגל ההצלחה שלנו. ומכיוון שסיימנו, אני רק רוצה באמת להגיד לכם שאתם יכולים לראות את כל קטעי הקוד ב-QR שמצורף. תמשיכו לקודד בכיף ובהצלחה.